הנה זה. השופט יצחק בן יצחק מסמן שהוא רוצה את הכדור. המשחק מסתיים ויש לנו אלופה. האלופה לעונת 1986-87, ביתר ירושלים. ביתר ירושלים עם הפסד אחד בלבד העונה. שלושה מחזורים לסיום, מתחילה את חגיגות האליפות עכשיו. אוהדי ביתר על המגרש כדי להניף את שחקני הקבוצה על כתפי. וכך, כאשר נותרו עוד שלושה משחקים לסיום העונה, ביתר ירושלים היא אלופת המדינה בכדורגל לעונת 86-87. זה הזמן לפרוס את הדגל. אז עשו, נדמה לי, כתבה, אם זה מה שאתה מתכוון, עליי ועל זי ארמלי, ששנינו זכינו באותה שנה בתור שחקני עונה. אבל דברים גדולים יותר עוד חיכו לך בדרך, אז הנה, 1984. אלי יוחנה, בן 20, לפתע יקיר ירושלים. מראה נאה, כישוריו על המגרש, גם כמבקיע שערים מצטיין וכושר ביטוי מעולה מחוצה לו, עזרו בלא ספק לאלי יוחנה להפוך בתוך תקופה קצרה יחסית, לאחר 4 שנות תסכול בקבוצה הבוגרת, לסיפור הצלחה. עד עונת המשחקים הזאת, עוד שחקן כדורגל כמעט אלמוני, אפילו בביתר ירושלים. צירוף של נסיבות, דווקא העונה ובהן חילופי מאמנים, יכולת גופנית הנתמכת בקור רוח יוצא דופן וגם קצת מזל. ואלי יוחנה היה לכוכב על שיש להתחשב בו בכדורגל הישראלי. בדיוק כמו כוכבים ירושלמים אחרים לפניו, גם אלי יוחנה הוא סמל, נושא הזדהות של אוכלוסייה שלמה, גיבור מקומי של השכונות שמהן יצא עם עוד 7 אחים ואחות. היום הבית לא קיים, אבל יש שם תחנה סופית של קו 23, שזאת הרחבה ענקית. אפשר שם לשחק כדורגל, והיינו משחקים המון. בעצם כולם. למה? כי באזבסטונים לא היה שום דבר אחר מה לעשות. אם תשים לב, רוב השחקנים בליגה, רובם הגדול, הם יוצאי שכונות ויוצאי עדות המזרח יותר, ויוצאי משפחות מצוקה, כי זה מה שיש להם בדרך כלל לעשות כשהם קטנים. אין להם הרבה אפשרויות, כמו אלה שיש להם אמצעים, אז הם הולכים ללמוד נגינה, הולכים ללמוד משהו אחר. אנחנו, זה מה שהיה לנו, הכדורגל, ופיתחנו את זה, וזהו זה. פה עומדת הבית. ביתר ירושלים היא אורי מלמיליאן. העונה הזאת, עדיין אורי מלמיליאן, אבל לא פחות חשוב, אלי יוחנה. אני סך הכל. אביא את הכדור שלו טוב. בשער! שערו הרביעי של אלי אוחנה, הנה שירזי, כדור רוחב מצוין, ואוחנה משתחרר ומכניע את אבירן. מינרה 2 adversaires avant de servir אוחנה, lequel n'aura plus qu'à se retourner pour inscrire son 2e but. Score final 1-2. כן, אלי אוחנה כובש את שער הניצחון והופך לכוכב על בכדורגל הבלגי. ושוב אלון. אוחנה מנסה לעלות על הכדור הזה, כן, הזדמנות! אלי אוחנה, כן! 1-0 לישראל. אלי אוחנה עושה זאת. האמת, השער הזה שראינו עכשיו, זה באמת השער היה הכי חשוב שהפקעתי אי פעם, בטח בקריירה הבינלאומית שלי. כי זה השער שהעלה אותנו שלב קדימה לפני השלב האחרון, לפני המונדיאל באיטליה. אמנם לא הגענו לשם, אבל אני זוכר שהמשחק הזה נצפה על ידי מאות אלפי תושבים, אולי מיליונים בארץ, ואני זוכר את התגובות החזקות מאוד על השער, על התוצאה, ובוודאי שזה ייזכר לי לטובה ולאורך שנים השער הזה. אני רוצה לראות גרטל. נכון. הנה. להגיע להיות כדורגלן זה לא קל. במיוחד כוכב בכדורגל. מה אתה מעריך יותר, פרופסור רציני או כוכב כדורגל? פרופסור אני מעריך, מעריך מאוד פרופסורים למיניהם, אבל
כדורגלן להיות זה יותר קשה מאשר פרופסור, כי כדורגלן זה כישרון. פרופסור אפשר ללמוד באוניברסיטה, אפשר לפתח את זה. כדורגל אי אפשר ללמוד, נולדים עם זה. לפני משחק הגמר שהיה לנו, דוד שווייצר אמר לנו, תחשבו כמה 11 שחקנים יכולים לגרום אושר לרבבות צופים. זה אומר הכל, אני חושב. אתה קורא את מי? טוב, זהו, מספיק. סך הכל הפופולריות, ההרצה, זה דבר חיובי או דבר שלילי? אני חושב שזה דבר חיובי מאוד, כי להיות נערץ, להיות מפורסם, זה פריבילגיה, זה לא כל אחד יכול להגיע לזה. זה כיף להסתובב ברחוב ושמזהים ושמבקשים חתימות. לפעמים אמנם זה מטרד, אבל בסך הכל אני מעדיף להיות מפורסם. חדשות? כן. כן. איפה רמה? רם? אל יוחנה! מה אתה עושה כאן? בזנב לחדשות, רמה מחפש אותך. אוקיי, אני הולך. רגע. אם אתה כבר כאן, אז אני אשמח מאוד אם תענה לי על כמה שאלות. כן, אבל רק לרגע אני נורא ממהר, כולם מחכים במגרש. בסדר. אז קודם כל תגיד לי, נכון שאתם רצים לאליפות? כן, זה נכון מאוד. אחרי כל כך הרבה ניסיונות לזכות באליפות, אני חושב שסוף סוף אנחנו נוכל לבצע את זה, כי אנחנו מובילים את הטבלה בהפר של 9 נקודות מהמקום השני. ואנחנו נעשה מה שהרבה אנשים ברחבי הארץ מצפים שנעשה. אז אני מאחלת לכם בהצלחה. תודה רבה. עכשיו רציתי לשאול אותך כמה שאלות אישיות. באיזה גיל, מאיזה גיל אתה משחק כדורגל? אני משחק כדורגל מאז שאני זוכר את עצמי, אבל במסגרת ביתה ירושלים אני משחק מגיל 13. מה אתה אוהב חוץ מספורט? אני אוהב לקרוא, אני אוהב לצפות בסרטים, אני אוהב ספורט בעיקר. שמחתי מאוד לראיין אותך. היה מאוד נחמד לשוחח איתך. תודה רבה. להתראות. תנועות מגונות. אני ידעתי שתגיע לזה. זהו שערו השביעי של אלי אוחנה העונה, ושער חשוב מאוד לביתר ירושלים כדי להציל את יוקרתה. And in fact it's a red card. An Israeli player has been sent off, and now he's manhandling the referee, and in fact it's Ohana. And he's completely lost his temper now. He's grabbed the referee. He's leading his innocence there with the referee and manhandling the referee, and that's silly. Ohana there. Such a disappointing young man. בשבת, בשידור המשחק מן המגרש, נקטתי לשון זהירה מסתבר. בצפייה חוזרת אתה מגלה את אלי אוחנה יורק בפרצופו של יוסי זנה, שלא היה אגב צדיק תמים בסגנון השמירה על אוחנה, לאורך המשחק כולו. אוחנה להזכירכם מורחק באוסטרליה לאחר תנועת היד שלא הייתה ראשונה בקריירה שלו. זה מביך אותך? זה לא מביך, אבל זה דברים שבוודאי לא. קשה, קשה מאוד. זה לא רק נושא האימונים. הרבה מאוד קשור בנושא האימונים, שהאימונים פה הרבה יותר קשים מאשר בארץ. אין מבחינת הקצב, אין מבחינת זמני האימונים, אין מבחינת מספר האימונים. וגם להיות לבד. אני לבד פה חודש ושבוע בערך, וזה קשה. אתה חוזר אחרי אימון, אתה חוזר הביתה, אין אף אחד, חברים בקושי, הכרתי אחד או שניים. שחקנים, אני עדיין לא חבר של כולם. אני חבר של כולם, אבל לא עדיין במסגרת יחסים כאלה שאנחנו יוצאים לבלות יחד או לאכול יחד. גם אין הרבה כוח, אחרי שאתה מתאמן כל כך קשה, אתה חוזר הביתה. וזה אחד החלקים הקשים, להיות לבד.